בעד החודשים הראשונים של 2009 נוספו 35,000 איש למעגל המובטלים בישראל. התחזיות לעתיד אפילו קודרות יותר. אז מה עושים כשאין עבודה? מתברר שיש אנשים שהחליטו וגם הצליחו לייצר לעצמם את מקום העבודה שלהם. מה זה אומר? איך עושים את זה? מי יכול לעזור בגיוס ההשקעה הנדרשת? והאם בסופו של דבר אפשר בכלל להתפרנס מיזמות פרטית וקטנה בימים של מיתון כלכלי קשה כל כך? ניב גלבוע פגש בשבועות האחרונים 3 יזמים צעירים. התשובה באופן מפתיע, דווקא חיובית. הנה כתבתו. יושבים בפאב וחושבים על זה ואומרים הולכים על זה. 1.5 חודשים ואנחנו עוד שנייה פתוחים. כשבני המחזור שלו נסעו לטיול שאחרי הצבא, אריה טוקר החליט להיות יזם, ולנסות להרוויח כסף. הולך להיות מצלמה, הליכון, מסך פלזמה, שבעצם בו אנחנו נבצע את הבדיקת התאמה שלנו. אריה החליט, תקשיבו טוב, למכור נעלי ספורט הכי יקרות שיש בלב העיר באר שבע. מה זה גיל 22 כבר להקים כזה עסק? זה לא מפחיד אותך בכלל? זה לא מפחיד אותי, אני מאוד מאמין במותג שלי, מאוד מאמין במה שאני עושה, מאוד בטוח. נצליח בגדול. והשיחה הזאת, תאמינו או לא, מתקיימת בשבוע שבו כל כותרות העיתונים מבהירות שאנחנו במיתון הכי קשה, הכי עמוק ואולי גם הכי ארוך שהרגשנו פה אי פעם. אני לא חושב שאנשים לא יבואו לקנות נעלי ריצה או נעלי הליכה בגלל המיתון. עוד נחזור לחלום של אריה, אבל בתקופת השפל הזאת מתברר שיש עוד יזמים שחולמים וגם עושים. הבוקר של אילנית מתחיל כל יום באותו סדר. שי ב7:30 כבר יוצא, יש לו הסעה. איתי, אני לוקחת אותו בדרך כלל בדרך לעבודה, לפעמים יש לי עוד מה לעשות בבית, אז אני לוקחת אותו יותר מוקדם ואני חוזרת. אתה רוצה מים? לא? לא. אילנית היא אמא חד-הורית לשני ילדים, הגדול מהם מובחן כאוטיסט. ובניגוד אולי לציפיות ולקלישאות, היא החליטה להקים עסק, החליטה ועשתה. יש לך פה גילאים של מידות 2.8, 2.10, גם לבנים. מי מעז, או יותר נכון, מי מעזה ופותחת עסק חדש בשיא המשבר הכלכלי הכי קשה שהיה פה בשנים האחרונות? במהלך השנים האחרונות, החיים שלי היו במשבר. אצלי תמיד היה מיתון. כמו היום אתם קוראים לזה מיתון, אלה היו החיים שלי. אבל אני במהותי בן אדם קצת משוגע, והחלטתי לקחת את הריסק. אלה 3 ב-100? אלה 3 ב-100, אלה גם. יש את דורה עם 2 ב-100. אני לא חושבת שיש זמן נכון לפתוח עסק. אני חושבת שכל עת ועונה זה זמן נכון לפתוח עסק, והכל תלוי בך בסופו של דבר. פוקיטו לוקו? פוקיטו לוקו, זה קצת משוגע, כמו שאמרתי. מישהו אמר לי, זה קצת משוגע לפתוח עסק בתקופת המיתון. כמה מותר לשאול כמה כסף את עושה? עדיין לא עושה. לא עושה? אני מתגלגלת. כרגע... איך את חיה, איך את קונה חלב במכולת, אוכל לילדים? ברוך השם. אנחנו מתגלגלים. אני כרגע נמצאת בעסק שהוא מתגלגל. עסק בין 4 חודשים עדיין לא יכול להיות במגמת רווח, אבל הוא במגמת עלייה. כשאילנית מחליטה לפתוח עסק לבגדי ילדים, היא עושה את זה לבד, עם קצת עזרה של המשפחה. זה מחיר לפני 10% הנחה. זה טיפה יותר עבה. כמה חודשים אחרי היא מבינה שבלי סיוע מקצועי היא פשוט לא תצליח. כאן הסוכנות ומרכז לטיפוח יזמות, מתי, נכנסים לתמונה. זה תזרים מזומנים לשנה הראשונה של כל עסק, שכל עסק בעצם צריך במדינת ישראל. זה משהו שבעצם אני הייתי צריכה לעשות לפני שפתחתי את העסק. אני חייב, אבל אני באמת לא שואל את זה ממקום של התנסות. אני מסתכל על הטבלה הזאת, אני לא מבין כלום. גם אני לא הבנתי. יש לנו 22 כפול 4 כפול 10%. כל התוכנית העסקית הזאת, עוד 3 שנים, איפה את? יש לי כל מיני כיוונים, אני רוצה לפתוח עוד משהו, אני מנסה לחשוב על עוד אופציות, להרחיב את עצמי. הסיכון הזה, כמו שאתה קורא לו, זה הדבר הכי כיף שיש, זה מביא את האנדרנלין לגוף, זה משהו שחסר לי, משהו שהיה חסר לי. מאיפה את מביאה את כל האנרגיות האלה? זה פשוט לא מובן לי. את לבד, את מקימה עסק, ואת נראית לי אנרגטית כאילו, את יודעת, יוצאת למלחמה כל בוקר. אני חייבת להתחיל את החיים שלי איפשהו, ומתישהו. הייתי חייבת לעשות את זה לעצמי. מתנה לעצמי, החלטתי שדי. קודם כל, אם אני רוצה להתקדם בחיים, אני רוצה לתת לילדים שלי בעוד כמה שנים יותר אפשרויות, יותר אופציות, גם בעיקר לבן הגדול שלי.
אני חייבת לעשות משהו עם עצמי. אילנית לא לבד. השנה ייקחו סיכון עוד 43,000 יזמים ויקימו לעצמם עסק חדש. זאת למרות שהצפי הוא שכמעט 50,000 עסקים לא ישרדו את שנת 2009. מה העניינים? יש שם סומק חדש. זה לבן בהיר יותר. כן, כן, הוא על בסיס כתום. שוונה שמניוב עשתה מעשה שיש מי שיגדירו אותו פשוט לא שפוי. דרך אגב, מה שאז לקחתי היה פשוט מצוין. היא מחליטה בוקר אחד להתפטר מתפקידה כסמנכ"לית שיווק בחברת הייטק. האישה הלבנה, היותר לבנה, זה גוון מדיום. ועם רעיון שנשמע הכי פשוט שאפשר, היא מצליחה להקים עסק מצליח, ייצור של איפור לנשים כהות עור. רואים כאילו איך המדיום מתפזר. בקיץ היא מוסיפה את הגוונים שלה אישה הכהה יותר. אחותי התחתנה, אז היא יצאה מאוד לא בהירה, אבל מין איפור מסכתי, כמו מסכה. ואז נתקע לך מנורה מעל הראש בחתונה של אחותך? לא, אבל ראיתי את התמונה היא בסלון של ההורים שלי, אז כל יום אני אומרת, אוי, טוב שעשיתי את זה. היינו מערבבים כל מיני גוונים כהים מאוד בשביל להגיע לצבע, וזה עדיין לא היה כל כך מדויק. והיום יש לנו פתרון נהדר. איך כל הסביבה שלך בעצם מגיבה על ההחלטה הזאת לעזוב חברת הייטק וללכת להיאמר דווקא בתקופת מיתון כזאת? אמא שלי רוצה שאני אעבוד במשרד. לא משנה מה אני אעשה שאני אעבוד במשרד. כשכירה, כן, נותן ביטחון. אז אמא שלה כבר לא צריכה לדאוג. בחברת האיפור עושים כסף. אני גרה במרכז תל אביב. בעצם שוכרת דירה, מחזיקה אוטו, יש לי עוד שותפה, יש לי... חסר לי את ההוצאות, אז אני מרוויחה מזה. יש מינימום הזמנות שאנשים שולחים. ורשתות בינתיים את נמנעת מלהיכנס? נמנעת. גם שוונש פונה לסוכנות ולמרכז לטיפוח יזמות. שם מחליטים להקצות לה יועץ צמוד, וגם נותנים לה הלוואה בריבית אפסית כדי שתוכל לנסות לשווק את המוצרים שלה גם בארץ וגם בעולם. העסקה עם אתיופיה נפלה לגמרי או שהיא... לא, אני עכשיו עובדת לחדש את העסקה. יש לנו כמה עסקים שאנחנו מנהלים בניגריה למשל. אשתו של השגריר הניגרי היא הולכת בעצם להפיץ את המוצרים. אנחנו בשלבים מאוד מתקדמים איתה. מי המטורפים שלוקחים הימור כזה בתקופה שכזו? אני לא חושב שהם מטורפים, אני חושב שדווקא התקופה של מיתון, יש בזה הרבה סיכון, אבל זו הזדמנות. ויזמים, שאתה רואה את הזיק בעיניים, מיתון, לא מיתון, אם הם רוצים להשיג את החלום שלהם, הם ילכו על זה. רוצים גם אתם להיות יזמים? ביקשנו מאמיר לתת לנו את הטיפים. היכרות, תבינו את השוק וחפשו משהו שחסר. התמקדות, אל תתפזרו, תתמחו בתחום שבחרתם. ייצוגיות, תלמדו להתבטא מול הבנק, מול ספקים, מול הלקוחות. קבלו עזרה. אל תתביישו ואל תחשבו שאתם יודעים הכל. תשאלו חברים או פנו למומחים. והכי חשוב, תמיכה. צריך הרבה אומץ, אז יזם טוב צריך גם גב של משפחה. חזרנו השבוע לבאר שבע לראות איך מתקדמת חנות החלומות של אריה. מצוין. בוא נסתובב אל ההליכון. אוקיי, צילמתי אותך רץ, עכשיו אנחנו ננתח בעצם את הדריכה שלך, איך הרגליים שלך מתנהגות בזמן המאמץ. חודשיים וחצי אחרי שנולד הרעיון, החנות כבר פועלת. רגל שמאל, שאנחנו מסתכלים עליה, אפשר לראות שאתה דורך על אמצע עקב, זאת אומרת, הדריכה שלך ברגל שמאל היא מאוד מאוד ישרה. אריה עדיין מאמין שיעשה הרבה כסף. באר שבע, הדרום, מי קונה נעליים ב-600 לפתוח בבאר שבע, דווקא בדרום, דווקא כי אני בא משם, אני אוהב את העיר, גדלתי פה. נעל שהייתי הולך וממליץ לך עליה, זאת נעל, דבר ראשון שתהיה נעל לאנשים שרצים ישר. 200 יזמים קיבלו השנה הלוואות מהסוכנות. לפי הסטטיסטיקה, 98% מהם יצליחו. אז עם תעוזה, חוצפה והרבה אמונה, מתברר שאפשר לנצח את המיתון. והרבה אומץ. שיהיה לכולם בהצלחה.